אוקיי, אז בוא נתחיל, מה המצב? אלן. אלן. אני יודע שקשה, שעה 9, אז כל הכבוד קודם כל למי שמגיע לפה ב-9 אחרי עבודה ויש לו כוח להקשיב. ואני רוצה גם להגיד באמת, שוב, תודה לקהילת הוד השרון, לכל החבר'ה, כי אני לא אגיד שמות, פשוט כולם. ממש אחלה ארגון וכל ה... כן, עוד החברה. באמת, יש פה DNA מצוין, ורואים שזו קהילה שתתפתח יפה. רואים את הרצינות שלהם בהכנה, אפילו יונתן היום עשה איתי תרגול קטן, הם ממש, הם כמו טד, כמעט כמו טד. טוב, אז אני אעשה איתכם, אני אעשה היום הרצאה לבעצם React Native Deep Dive, לתוך ה-Native Bridge, אבל באמת לפני שאני אתחיל, אני רוצה שנייה להבין מי אתם פה, כדי שאני אכוונן את עצמי טיפה. אולי אני לא רוצה להגיד מילים גבוהות מדי או מפורט מדי, אז אני אגיד משהו, פשוט תרימו את היד אם אתם יודעים מה זה, או אם אתם בתפקיד הזה. מי מפתח? פרונט-אנד? בק-אנד? אופה, אתה פולסטאק. הנה. יש, לא, הוא מאחוריך גם. אתה סרברלס. וארדוור, יש פה אנשי ארדוור מטורפים של אסמבלר, סי, סי פלס פלס. כן, קובול, אמרנו, אתה מבין להזכיר את זה. סבבה? באמת? קובול? יפה. לא, יפה, בסדר. מגניב. סבבה, ואני אגיד איזה מילים, משהו שקשורות לריאקט, שנראה ככה מי מבין מה. מי שמבין, שירים פשוט היד. State, Props, Components, React Native, עומר אדם. יפה. זה היה אמור להיות מצחיק, הייתי בטוח שאולי אני לא אצליח בזה. סבבה. סבבה. בסדר גמור. יש פה מישהו שהוא ממש פיתח יותר משתי אפליקציות מוביל בריאקט נייטיב? בעצמו? סבבה. רק בודק. אחלה. אז אני אגיד לכם טיפה על עצמי. מי אני? אני חן פלדמן, אני הייתי... כיום אני מפתח פרילנס, הייתי 6 שנים בצבא, יחידת אופק, מתכנת, ראיתי פה מישהו מאופק, כל הכבוד. יחידה טכנולוגית של חיל אוויר. אחרי זה עבדתי 4 שנים בסטארט-אפ, שנמכר לחברה אמריקאית, אחרי זה ניסיתי להקים סטארט-אפ בתחום התיירות שלא נמכר לאף אחד וסגרנו אותו, וגם לא קיבלנו השקעה. ואז נהייתי בעצם פרילנסר. כפרילנסר אני מתעסק בהמון דברים, כאילו פולסטאק כמו שאומרים, אבל ממש התאהבתי, למרות ההתעסקות בנוד וגם סרברלס ועוד דברים, התאהבתי בכל הקונספט הזה של ריאקט. אז התחלתי יותר לחקור אותו ולהתעסק איתו ולעשות יותר אתרים, אפליקציות ולמה שאוהב אותו, ולכן אני גם עושה עליו כל מיני הרצאות. ואני מקווה שככה גם אתם תהנו מזה. בנוסף, אני... מפה שומע פודקאסט, עושים תוכנה, מכיר? אני מגיש את הפודקאסט, עושים תוכנה. מקווה שאתם אוהבים. מי שלא שומע, שייכנס, שישמע, ונשמח גם לשמוע פידבקים עליו אחר כך. ויש לי גם לא רק, אני לא רק טכני, יש לי גם כלבה, אני גם רגיש, שאימצנו לפני יותר מחצי שנה, בשם ג'ון, כמעט בת 2, מאוד חמודה. טוב, אז על מה אני אדבר היום? תראו, בעיקרון יכולתי לדבר על כל מיני נושאים, בהתחלה אמרתי, טוב, נושא קלאסי לדבר עליו, זה יהיה פשוט, בוא נעשה איך מרימים אפליקציית צ'אט בריאקט נייטיב בחצי שעה שעובדת עם פיירבייס, ואז זה גם מגניב, כי זה מתקשר לסרברלס, להרצאה הקודמת. אבל אני חושב שכאילו כולכם פה יכולים, גם אם אתם מפתחי פרונט-אנד וגם אם אתם רק בק-אנד לגמרי, בשעתיים אתם יכולים לעשות את זה לבד, לפתוח מדיום ולמצוא אחלה טוטוריאלים שעושים את זה. אני מעדיף לקחת אתכם למין מסע עמקה כזה, נקרא לזה, מאחורי הקלעים של React Native, שהרבה מתכנתים מצוינים של React Native או מובייל, כותבים אחלה אפליקציות, אבל לא מבינים מה קורה מאחורי הקלעים. ולדעתי, כדאי טיפה להיכנס לזה, זה נותן יתרון. אז אני אכנס לברידג' והמטרה שלי, מבחינתי הצלחה של ההרצאה הזאת, זה אם חלק מהאנשים פה, כמובן אי אפשר לרצות לרוב, חלק מהאנשים פה הרגישו שהם קיבלו כלים שפעם בהם פתחו אפליקציית מובייל, או בחברה שלהם פתחו, או חברים, הם ידעו איך לבחון באיזה כלי לפתח את זה, באיזה שפה, באיזה טכנולוגיה, וידעו להסביר למה, ולא רק יגידו, React Native זה טרנדי, מה זה? או יפתחו לראשונה. ולא יגידו רק React Native זה מגניב, זה פייסבוק, כן, זה הופך ל-Native, וזה ככה, וזה 200,000 כוכבים בגיט. ידעו קצת יותר להסביר למה, ויבינו מה קורה מאחורי הקלעים, כי לא תמיד זה מתאים. אז בואו נתחיל. בעצם, אם אני מסתיר, תגידו לי, כי אני אולי אזוז. כדי להתחיל, צריך רגע לפרוס את כל העולם של המובייל. אי אפשר ישר להיכנס ל-React Native, כי זה לא פייר. כשאנשים התחילו לפתח במובייל, אז בהתחלה היו צריכים לדעת
ג'אווה, לפתח אנדרואיד, או Objective-C, יש פה מפתחי Objective-C? או אתה הכל. זה, כן, אני יודע איך לקרוא לזה, מעל Fullstack Developer, זה מה ש... כן, אז Objective-C, Swift, זה ככה יכולת לכתוב אפליקציה, זה מה שאתה צריך לדעת. ולאט לאט נהיו מלא טכנולוגיות וספריות שמאפשרות לך לכתוב אפליקציה למובייל. בעצם אפשר להגיד שנחלק את זה רגע לשלוש. אחד זה הנייטיב, שזה בעצם אפל, אנדרואיד, אני לא שם פה ווינדאוס כי זה בסדר, נכון? C-Sharp זה לא רלוונטי לאפליקציות, לא הצליח כל כך. ניקח את ההיברידיות, שזה יותר בעצם קורדובה למשל, נכון? מכירים? קורדובה, פונגאפ, איוניק, שצריך קצת אנגולר בשבילו, שהם בעצם, עוד מעט אני אכנס לזה יותר, אבל זה בעצם, יש שם אפליקציית מובייל, יש לה אייקון, הכל נראה בדיוק אותו דבר, אבל כל מה שבפנים, הכפתורים והדברים, עטופים בתוך בראוזר שבעצם נמצא בתוך האפליקציה. וזה בעצם התנהגות כמו של ווב, אבל זה מרגיש כמו מובייל. להיות עם, להרגיש בלי. לא יודע, תקראו לזה איך שבא לך. אז זה היברידי, אני בכוונה ככה סוגר את זה כמושג, כי אני אגיד היברידי בהמשך, ושתבינו שזה מה שאני מתייחס. ובוא נקרא לו עוד משהו שהוא יותר native-like, אני אוהב לקרוא לו, לא יודע אם זה המושג הרשמי, שזה בעצם דברים שאתם כותבים, יכול להיות ב-JavaScript, HTML, CSS, עם קונספטים של React, או למשל, אני מראה פה את Flutter, זה קצת חתוך, אבל שמעתם על Flutter, נכון? כן. מי לא שמע על Flutter? כולם, מדהים, טירוף. אז Flutter זה בעצם, זה עכשיו יכולת ספרייה שגוגל פיתחו, שיצאה ממש לאחרונה, והיא צוברת ממש תוצאה, לפיתוח גם של אפליקציות שהופכות לקוד נייטיבי אמיתי, בשפת דארט, שמניח שהרבה מאיתנו לא יודעים פה, וקסמרין זה משהו יותר של C-Sharp, אבל זה גם אלה שהופכות לקוד נייטיב וכותבים בקוד אחר. סבבה, זה היה מעברון קטן. עכשיו אני רוצה לתת פה איזו השוואה, שנבין רגע את ההבדלים, שוב, לפני שנתעמק. אם נסתכל רגע, בואו נתחיל משמאל לימין, כדי להשוות בין הדברים האלה, כדי להבין את ההבדלים, אני אחלק את הפעם לארבע, שיהיה יותר קל, לא יודע אם צריך יותר או פחות. בואו נדבר רגע עבור כל אחת על ידע, על עקומת למידה, על ביצועים, פרפורמנס ועל הקהילה. נשווה ביניהם, ואגב, אם למישהו יש התנגדות, נתונים לא נכונים, תגידו, תרימו את היד. אם לוקחים את האיוניק והקורדובה, את כל ההיברידיות, אז בעצם אם תסתכלו רגע על מדד פשוט של כוכבים בגיט, אתם תראו שיש לאיוניק 36,000 כוכבים, קורדובה ראיתי בקושי 4 ספרות, אפילו לא שמתי את זה, וזה איזה מדד ראשוני כלשהו. הידע שצריך לומד זאת זה JavaScript, HTML, CSS, אני מניח שכמעט כל אחד פה יודע, וגם מי שלא יודע, היה לו יותר קל להיכנס. אם רוצים איוניק, צריך טיפה את הקונספטים של אנגולר. ולכן עקומת הלמידה היא כזה קלה עד בינונית נקרא לזה. אם ניקח את עכשיו React Native לצורך העניין, מספיק שתדעו גם JavaScript, HTML, CSS, אבל אתם צריכים להבין את הקונספטים של React. שהקונספטים של React, אנחנו נראה עוד מעט קצת קוד, אבל בגדול אפשר להגיד שריאקט זה ספרייה ליצירת UI באמצעות כל מיני קומפוננטות שבעצם כל אחת מייצגת איזה UI כלשהו, ובסוף יש לכם עמוד כלשהו של אינטרנט או אפליקציה. זה ממש בגדול, ועוד מעט ניכנס. ולכן יש לה כל מיני קונספטים. ועקומת למידה פה היא מדיום, כי בהתחלה קשה מאוד להתרגל לזה, ומי שמתכנת בזה יודע. אני אגיד פה רידאקס, מישהו יקבל צמרמורת, האנשים האלה יודעים כנראה. ואם ניקח את הנייטיב, זה בעצם, אתם צריכים ללמוד Swift, Objective-C, Java, Kotlin, שזה שפה שכותבים בה עכשיו כאילו במקום Java, וזה הרבה יותר קשה, כי זה גם כמה שפות, גם קשה למצוא מתכנתים בשפות האלה. אתם צריכים לתחזק שתי אפליקציות, אז אין ספק שביצועית זה הכי טוב, וגם רשום את זה very high, אבל מבחינת ללמוד, להביא אנשים, להיכנס, להשקיע משאבים, ממש קשה. אם ניקח רגע את הקהילה עצמה, לכל ההיברידיות יש קהילה נחמדה, קהל זה נייס כזה, קהילות נחמדות, לא תמצאו כל מה שתחפשו, אבל תמצאו כמה דברים, ספריות. נייטיב, יש קבוצות, סך הכל לא רע, זה נתמך בסוף על ידי גם אפל וגוגל וכאלה, לא רע, אבל ריאקט נייטיב, גם ריאקט, שימו לב גם כמה כוכבים, כאילו 120,000 לריאקט ו-73,000 לריאקט נייטיב, מספר משוגע. וגם מי שמתכנת פה בריאקט, אני מניח שאתם הרגשתם את הדבר הזה שפשוט כל מה שאתם רוצים יש. ספרייה שאתם מחפשים קיימת, ואפילו בחמש גרסאות. אתם רוצים לשאול שאלה, אז זה כבר לא תשובה בסטאק אוברפלו, זה תשובה בגיט אישוז. אתם רואים את הגיט אישוז של אותה ספרייה, ושם אנשים מתכתבים על כל הפורומים והבעיות, וככה זה גם בריאקט נייטיב.
אני לא אשקר, זה לא מושלם, אבל זה ממש קהילה טובה ותומכת, ואתם מרגישים מין חום כזה שמטפלים בכם, שאתם מחפשים כל מיני דברים. אז מכאן נמשיך, זה ככה הבדלים בדברים האלה. עכשיו בואו ניכנס רגע קצת יותר טכני. מה ההבדלים בין אפליקציה... אני מוריד שנייה את הנייטיב הצידה, כי אמרנו ברור שנייטיב זה הכי טוב, אבל המשאבים זה קשה. בואו נתייחס רגע להיברידיות ולנייטיב לייק, לריאקט נייטיב למשל. מישהו מזהה את האפליקציה הזאת? אינסטגרם? או בשמה, מה השם חיבה של אינסטגרם? אינסטוש. מי אמר אינסטוש? יש פה פרס, אופה. בבקשה, זכית באבוקדו, כל הכבוד. ידעתי שבתשע צריך להיות ערני, אז הבאתי פרסים. טוב, אז יש פה, בעצם זאת אפליקציית אינסטגרם, בסדר? לצורך העניין, אינסטגרם היום היא כתובה בריאקט נייטיב, סבבה? כאילו יש עוד דברים שכתובים בריאקט נייטיב, גם וויקס, ויש לאובר אפליקציה וסאנקלה ועוד כל מיני. לצורך הדוגמה עשיתי כאילו הייתה כתובה גם בקורדובה, אבל שאינסטגרם כתובה בריאקט נייטיב, אז מה שקורה זה שאתם רואים את הצבעים של כל המסגרות? ניסיתי לבחור צבעים בולטים. ורוד וכאלה? מצוין. אז בעצם מה שיקרה פה זה שכל רכיב, אני עכשיו אכתוב את הרכיבים בקומפוננטות של React, ב-JavaScript, HTML style, אתם תראו איך זה נראה, CSS, אבל אותו search הזה, הטקסט אינפוט, ואותה תמונה פה ותמונה פה ותמונה שם, והכפתור הזה של הבית, ואולי לייבל עכשיו של פוטוז, הכל יומר, כל רכיב בפני עצמו, לרכיב נייטיבי, כאילו ממש כתבתם את זה עכשיו בסוויפט או בקוטלין או בג'אבה. הבנתם את הכוונה? כאילו ממש, אני כתבתי את זה בג'אבסקריפט HTML, אבל כל רכיב יומר, כאילו כתבתי את זה בנייטיב, וזה יעבוד גם די דומה. לא זהה, אבל די דומה. די דומה מבחינת ביצועים. אתם לא רואים פה, אז אני אקריא לכם, נגיד זה יהיה UI טקסט ב-iOS, לא זוכר את השמות בעל פה. UI image, UI button, ממש הדברים הספציפיים ואותו דבר בג'אבה. לעומת זאת, אם אני אכתוב את זה בקורדובה, איוניק או כל ההייבריד למיניהם, אז פשוט מה שיקרה זה שאני אכתוב את ה-HTML, זה יעבוד לי בטיל מהר, כאילו ישר זה יהיה מוכן, אבל זה פשוט ייקח את האפליקציה ויעטוף את כל מה שיש לי פה ב-WebView. בעצם זה אתר רספונסיבי, שאי אפשר לראות עכשיו את הכתובת ולהקליד וזה, אבל זה כמו בראוזר בתוך האפליקציה. ולכן זה גם עובד בצורה דומה. למשל בווב, הזמן תגובה הממוצע, תקנו אותי אם אני טוב, בערך 300 מילי סקנד עכשיו לתגובות. הוא לא מיועד לכל הגסטורים האלה של מובייל, של עכשיו טאפינג וסווייפים ודברים כאלה. הוא עובד. אני לא אגיד שהוא לא עובד, גם יש אתרים רספונסיביים. הוא פחות מיועד לזה והביצועים שלו פחות טובים. ויראו את זה במובייל. לכן החוויה של מי שיפתח דבר כזה, עם קצת אנימציות והרבה סקרולינג ודשבורד מגניב כזה, תהיה קצת פחות טובה. פה לעומת זאת התגובתיות, בגלל שזה נייטיב לייק, תהיה יותר לכיוון ה-60 מיליסקנד. אני חושב שהזמן שבן אדם קולט בעין זה בסביבות ה-200 מיליסקנד. ולכן, אתם תראו את הלגים ואת ההבדלים. אפשר רגע? אתה הורס את הפאנץ'. It's the same but different. יאללה, עכשיו נמשיך. כן, בדיוק רציתי לשאול אם יש שאלות. לא, בסדר. אני אומר, העניין של 300 מיליסקנד זה פשוט בשביל להבדיל בין קליק לבין זה, אבל יש לזה פתרונות, זאת אומרת, לא חייבים להישאר במגבלה הזאת. אז מה... פאמר ג'י-אס, אתה עושה פינצ'ינג בצורה מדהימה וחווה ביצועים מרשימים, ונשאר בווירטואל משין המדהים הזה שנקרא הבראוזר. מה למה, איך קוראים לפתרון? איך קראת לו? דווקא אני אשמח שילמדו, כאילו וישמעו. גם אם זה עטוף בקורדובה, או סתם פרוגרסיב ווב אפליקיישן, שזה הדבר האמיתי. אוקיי, אז יכול להיות שיש באמת כלים שפותרים חלק מהבעיות, שלא כולם משתמשים או מכירים, אבל עדיין אותה חוויה, חוויה של ווב. גם עכשיו שאתם מסתכלים בלייאאוט, כל הבעיות של הבראוזרים שניתנים, יש משהו ספציפי לפיירפוקס, משהו ספציפי לכרום, יהיה לכם את אותם בעיות, לא כמו מובייל, ואפשר למצוא עוד דברים. אבל מן הסתם, כנראה עשו פתרונות, שהפתרונות האלה הם בעצם בסוף, גם הם מעולים, הם בסוף פאצ'ים לזה שיש את מובייל, הנייטיב שעובד איך שהוא צריך לעבוד, כי הוא נכתב בשביל המערכת הפעלה. סבבה, אני רוצה להראות לכם רגע קסם. אנחנו לא עכשיו נסתכל פה על המון קוד, כי לא כולם פה מפתחי React או React Native, ואני רוצה שההרצאה הזאת תתאים לכולם, אבל אתם רואים טוב גם בסוף? רואים ממש את המילה סבבה. בסדר גמור. אז בעצם זה דוגמה לקוד שלקחתי, שכתבתי של React Native. סבבה? מה שקורה בקוד הזה, זה ש... אתם רואים פה בעצם קוד שהוא JavaScript-y, אבל גם אתם רואים פה משהו דומה קצת ל-HTML. ל-HTML ביחד, קצת מוזר.
כי ריאקט, מה שקורה, בגלל שהיא בנויה בקומפוננטות, היא מייצרת רכיבים שבנויים בקבצי JSX. מישהו, אתם יודעים מה זה JSX? אחלה. מי שלא יודע מה זה JSX, זה בעצם JavaScript XML, זה הקיצור. ריאקט עשו קונספט שאתם כותבים JavaScript יחד עם XML, וככה אתם מרנדרים, כלומר מרעננים על המסך את ה-UI של הקומפוננטה שלכם, ויכולים להוסיף לוגיקה שתעשה כל מיני דברים כדי להציג אותו אחרת, זה ממש בגדול, ולכן פה שאני עושה איזה ריטרן כזה, אז זה מרנדר לי אחר כך ממשהו בחוץ על המסך, את כל מה שיהיה פה, שהביאו, מי שמכיר את HTML, אתם יכולים להסתכל עליו כמו div מבחינת התפקיד, לאו דווקא הוא מומר לזה. Touchable opacity זה יהיה קצת כמו מה שאפשר לחוץ עליו. טקסט זה כמו input, image זה image ובטן בטן אם אתם רואים. עכשיו הקטע פה שבגלל שרשום פה טקסט זה בשפה React Native ופה רשום view, פה touchable opacity, הוא יודע בזמן הקומפילציה והביל, לא ברנטיים אלא לפני שאתם בוטחים את האפליקציה והכל נבנה, הוא יודע להמיר את זה ל-UI טקסט שהראיתי לכם אחר כך, לפני זה. והוא יודע להמיר את זה ל-UI image ול-UI view. ובגלל שכתבתם לו בשפה דומה, אז הוא יודע לעשות את הדברים האלה. אז אתם אומרים, וואו, איזה קסם, כאילו, איך הוא עושה את זה? בסוף, אגב, מה שרואים, before, after. ממש קסם, למרות ששרואים את זה, אני לא בטוח שמה שחושבים זה קסם, זה לא המילה הראשונה. אבל בצד, פחות רואים, זה ממש יוצר קבצי Objective-C, שממש לכל קובץ, זה נגיד דוגמה, פתחתי פה את הטקסט ויו שהוא יצר פה. שמה שיש פה מימוש של אותו טקסט ויו בשפה הנייטיבית, מקומפל, שיעבוד הרבה יותר נוח בצורה שלו. אגב, אני אזרוק הערת ביניים. כל הרכיבים האלה זה רכיבים מוכנים. אני מדבר על ה-core components, הטקסט, ה-view, ה-image, אבל כל אחד מכם יכול לכתוב בעצמו, לפי איזה אינטרפייס של אותו בריד שאני אדבר עליו, רכיבים בעצמו שיהיו בריאקט ויומרו עכשיו גם לנייטיב. יש יכולת לעשות את זה ויש תשתית להכל, יש אינטרפייס לכל הדבר הזה. זאת אומרת, custom components בעצם? כן, בדיוק. אתם יכולים לכתוב עכשיו custom, אתם צריכים רכיב שעובד עם ה... לא יודע, הקלנדר הנייטיבי, שיודע לעשות קצת אקסטרה דברים, אבל אתם רוצים לכתוב את זה קודם נייטיבי ככה, שיעשה כל מיני דברים, ואז ליצור לו איזה סוג של API שיוכלו לדבר איתו בחוץ, אז הברידג' ממש בונה לכם אינטרפייס של איך להתחיל את זה, איך ליצור את המתודות, איך לעשות הכל. אבל זה מתקדם יותר. אז איך עובד עם קוד פוש? מה זאת אומרת? איך הגעת לקוד פוש? כי אני מבין מה זה, אבל... הפיקר משנה, הופך להיות מקומפל לסוג של נייטיב כזה. כן, אוקיי, אז אני אתן פה איזו הקדמה. איך קוראים לך? יגאל. אוקיי, יגאל שאלה איך זה עובד עם קוד פוש. אני לא יודע אם אני אכנס לזה המון בהרצאה, כי לא כולם מכירים. קוד פוש זה דרך להעלות גרסאות לפרודקשן עכשיו של אפליקציה, בלי עכשיו להעלות את כל הגרסה שמעלים לאפל סטור או לגוגל פליי. זו שאלה טובה, לא חקרתי את קוד פוש. אבל אני משער שאולי ההסבר שאני אתן בהמשך טיפה יסדר את זה, אם לא, תגיד לי. איך שהג'אבסקריפט עובד מול הנייטיב, ואז אולי אסביר את זה. אם לא, תגיד לי ואני אענה על זה. טוב, אז בואו נדבר רגע על הברידג'. כולם אומרים זה קסם, ראיתם, כתבתם קוד בריאקט נייטיב, הוא נוצר קוד נייטיבי, אבל תכלס הראיתי לכם את זה, אבל אתם לא חייבים בכלל להכיר את זה. יכולים לכתוב אפליקציות בלי להבין בכלל איך זה נכתב ומה קורה מאחורי הקלעים. אז בואו נדבר טיפה על איך זה לא קסם. לפני זה אני אתן איזה בונוס, אני לא יודע אם הוא מיותר או לא, אבל החלטתי בסוף להשאיר את זה. אם ניכנס רגע לפלאטר, לצורך העניין. איך שפלאטר, בגוגל בנו את פלאטר, זה בסוף הופך לנייטיב, אבל הם בחרו להשתמש באיזה סטנדרט קומפיילר, שיש לכם עכשיו את הג'אבסקריפט, אז הוא משתמש באיזה סטנדרט קומפיילר, שמתאים, שאמור להתאים את עצמו גם לאנדרואיד, גם ל-iOS וגם לכל מיני פלטפורמות שהם יודעים שהם יצטרכו לכתוב עליהם את אפליקציית מובייל. אבל זה לא אידיאלי, והם יוצרים את הארטיפקט בעצם, את מה שעכשיו יוצר לתוך האפליקציה ויוכלו להפעיל את זה. לעומת זאת, React Native, מה שהם בחרו לעשות, הם בחרו לעשות את זה בצורה טיפה שונה, כמו שאתם שמים לב. במקום סטנדרט קומפיילר שיהיה לכולם, אמרו, אנחנו נדבר עם הקומפיילרים של המערכות הפעלה עצמם. לאנדרואיד אנחנו נדבר עכשיו עם הקומפיילר שלו. ל-iOS נדבר עם הקומפיילר שלו. לצורך העניין, אתם יודעים פה שריאקט, יש גם ריאקט 360, React TV, React IoT, כל מיני דברים כאלה, React ל-Hardware, זה דברים קצת מאחורי הקלעים. למה יש את כל הריאקט הזה לכל כך הרבה פלטפורמות שהן אפילו לא מובייל? כי React מחפש לעבוד עם הקומפיילר שלהם ולהתאים את עצמו אליהם. הוא לא מנסה לבנות משהו חדש ולכן נורא קל להכניס אותו למלא עולמות. זה חלק מהקטע ובסוף אני אראה במה עוד אפשר לעבוד איתו. React עובד במין קטע של Learn Once, Write Anywhere. בעצם ברגע שאתם
מבינים את הקונספט של ריאקט, הבנתם, אני סתם זורק מספר, 60% לצורך העניין מהעבודה, וכל 40% האחרים זה קצת סינטקס וקצת פר פלטפורמה. וכאן היתרון הזה שיודע, אתם לומדים קונספט אחד, וכל השאר זה קיפול שונה וסינטקס שונה ודברים כאלה. אוקיי, בואו טיפה נתעמק. לפני זה אני רוצה לשאול האם יש שאלות למישהו, כי אני הולך להיכנס לחלק כבד טיפה. דברים שמתעדכנים בריאקט הוויבי, הם בהכרח מתעדכנים גם, נגיד הוקס, בהכרח מתעדכנים בנייטיב, או שיש איזה... אוקיי, אז אלה דברים שמתעדכנים. עכשיו ניכנס איך הג'אווה סקריפט שמתעדכן באמצע, באמצעות הברידג' מעדכן את הנייטיב עצמו. מה קורה שם? כי מן הסתם זה צריך להתעדכן, אחרת זה לא יכול לקרות. אחרת יעשו בילד כל פעם מחדש, וזה יהיה ברנטיים. אז בצורה שזה עובד, עכשיו תבין כאילו איך זה בדיוק מתעדכן. איך הג'אווה סקריפט יודע שהסטייט השתנה עכשיו, ומשהו קרה, ומסך המורות פתק או משהו אחר. תחזוקה של הקור. כן, יצרו עכשיו דברים חדשים. הרי היום זה יושב באותו ריפוזיטור, ראיתי בגיטהאב. ריאקט. אוקיי, אז תחדד רגע את השאלה. שאלה הם דברים שהם מתחזקים שם, או כל מיני, אתה יודע, אלמנטים חדשים. זה נראה לי תלוי בהם. זו שאלה טובה. זה לא בהכרח מגיע ל... לא בהכרח. אני חושב שזה לא מונורי פה. כל הסיפור הזה. אבל בסוף, יש אנשים שעכשיו כתבו את הריאקט 360, יש להם אינטרס שזה יעבוד עכשיו עם ההוקס גם. אבל בסופו של דבר, אתה יודע, צריך כאילו להתקן כל פעם את הגרסה, לבדוק איך זה עובד, יש אנשים שמתחזקים את זה, אז אני מניח שזה בהדרגה. כל אחד רושם בריליסים שלו. אבל אם הם לא יעשו את זה, אני חושב שאנשים לאט לאט יעזבו אותם ופחות יבטחו בטכנולוגיה, אז יש להם אינטרס גדול לעשות את זה. בואו נדבר רגע על התקשורת, לפני שממש מאחורי הקלעים אני אסביר מה קורה פה. אוקיי, בסופו של דבר, כאילו כרגע בגדול, יש לי האפליקציה של React Native, יש בה בעצם, יש בה יותר, אבל בוא נגיד יש בה עכשיו שני threadים. Thread אחד, לא יודע למה אני עושה את זה מבטא, הוא ה-JS thread, אוקיי? לא יודע, זה כאילו יותר נוח. Thread אחד זה ה-JS thread, אוקיי? שהוא בעצם מדבר עם ה-Native thread כדי להודיע לו כל מיני דברים של מה להציג, מה לעשות, על מה לחצו. איך הוא מדבר איתו? הרי זה קוד ב-JavaScript, וזה קוד Native-y כלשהו. כאילו, איך לדעתכם, איך הייתם, אם אתם הייתם מממשים, מעניינתי לשמוע אחד או שניים, דיבור בין שניהם, איך הייתם מממשים את זה, מה לדעתכם נכון? מי שלא מכיר אולי? ברידג'. או, יפה, אין לי עוד אבוקדו. סבבה. אוקיי, הבנתי, אז בעצם, אוקיי, הברידג' הזה, מה שהוא עושה, הוא כתוב ב-C ו-C++, אוקיי, ממש שפת ברזלים, כי זו שפה שתעבוד בכל מערכת הפעלה, ובעצם יש לברידג' הזה מין... דרך שהוא מקבל את הדברים בג'ייסונים, בסוף כל בקשה פה מומרת לג'ייסון, שמכיל, יכול להיות גם רשימה כלשהי של כמה בקשות, של נגיד הנייטיב פונה לג'אבסקריפט, אז הוא אומר לו בג'ייסון לאיזה מודול אני רוצה לפנות, כלומר אולי לאיזה קומפוננטה או רכיב כלשהו, לאיזה פונקציה אצלו אני רוצה לפנות, אם יש לו פונקציה, ומה הארגומנטים שאני שולח. ואז בצורה הזאת הוא שולח בנץ', שאחר כך נראה איך זה עובד, לג'אבסקריפט, הברידג', יש לו איזה API איתו, הברידג' יודע לקחת את הג'ייסון הזה, והסרד מושך אותו ועושה את הפעולות. וככה התקשורת היא דו-כיוונית, כי זה בעצם דרך ג'ייסון. אמרנו שיש פה גם מפתחי בקאנד, נכון? אז אם נשווה את זה שנייה לבקאנד, אז מה קורה בבקאנד? אני עכשיו אכתוב קוד סרוויס אחד בג'אווה, אני אכתוב סרוויס אחד ב-PHP, ואולי גם סרוויס אחד ב-C# ופייתון, אני לא יודע, מיליון שפות שונות. איך הם ידברו ביניהם? יש לי מערכת מבוזרת שפה מתאים Go, פה מתאים PHP, מה אני אעשה? אז בבקאנד כבר יש שיטות שעובדים איתם המון שנים. איזה מסאג' ברוקר, מי שתווך ביניהם. למשל, Q. ומה קורה ב-Q? Q זה משהו שמקבל מלא נתונים אליו, מלא מידע, ואפשר לשלוף את זה. אז למשל, במקרה הזה, ה-PHP ישלח מבנה כלשהו שנסגר מראש של יכול להיות XML, יכול להיות JSON, כל מבנה שבחרו, והג'אווה סרוויס ידע לקרוא את זה, ולקרוא לפונקציות המתאימות אצלו. ואז השפה המשותפת פה היא בעצם ה-XML וה-JSON. אז בעצם כמו שאמרתי קודם, הברידג' הוא די דומה, אם זה עוזר לכם בקונספט. סידר למישהו קצת בראש את ההתחלה של זה? אחלה. אז זה ככה באמת שתבינו מה קורה. עכשיו בואו ניכנס לחלק היותר כבד, לאיך זה קורה באמת, ופה ככה תהיו איתי, ניסיתי כמה תרשימים וגנזתי וזה, אני לא יודע אם זה התרשים הכי טוב, אנחנו ננסה להסביר את זה בכל זאת. אוקיי, פה רשום מי שלא רואה, אז פה 1, 2, 3, 4. כי זה איזה שלבים שעוד מעט נעבור עליהם, אבל לפני זה בואו נעבור שנייה לחלקים.
אפליקציית React Native מאחורי הקלעים מורכבת בעיקר, אני אגיד בעיקר כי זה כמובן עוד דברים, מסועד שנקרא ה-UI thread, המיין thread של האפליקציה שהוא מהצד הנייטיבי נמצא, עוד thread אחד שהוא זה של ה-JavaScript, אוקיי, שהוא אחראי על כל הדברים שקורים ב-JavaScript, ובסוף כמו שראיתם קודם מדברים ביניהם, אבל יש פה עוד שני דברים, יש את הברית שדיברנו עליו ויש את ה-root view, שה-root view הוא גם בצד הנייטיב והוא מכיל עכשיו איך נראה ה-view, איך הוא מסודר, מה נמצא שם, מה נמחק, מה מתעדכן, הוא לא מעדכן את זה בעצמו, בעצם ה-UI thread וה-main thread אומרים לו תוסיף, תמחוק, תעדכן, תעשה ככה ודברים כאלה. סבבה, אז איך זה בפועל, הבנתם קצת את המבנה? סבבה, עכשיו בוא ניכנס. שלב, אוקיי, בוא ניקח את זה ככה. אני עכשיו פותח אפליקציה, יש לי אייקון עכשיו אצלי ואני לוחץ, אני פותח, זה צריך להתקמפל נגיד, יש את הבילד הראשוני. אז בבילד הראשוני מה שקורה, שלב ראשון, המיין thread עכשיו עושה מאפינג לכל המודולים. הוא אומר, אוקיי, יש לי מלא מלא קומפוננטות של React, את הטקסט שצריך להציג, את הקלנדר, את הגלרי, או כל מיני דברים שבניתי לאותו עמוד, ואז הוא אומר, אוקיי, איפה הרכיבי קור של נטיב, שאליהם אני צריך למפות אותו? אז הוא מוצא, הטקסט של React Native זה ה-UI טקסט, ה-Image זה זה, הקוסטום קומפוננט שכתבתי זה אלה. ואז הוא יוצר מין מפה כזאת של זיהוי בין דברים. הוא יודע שהרכיב הג'אבסקריפטי הזה שכתבתי או שנכתב עם זה קור, הוא בדיוק מייצג את זה בנייטיב. ואז שהוא מקמפל אליו, אז כבר ידוע, יש רשימה כזאת של Module ID, Method ID, Arguments, כל הדברים האלה קיימים. סבבה? ואז הוא בעצם לוקח את כל מה שמוכל פה, ושם את זה ב-Root View. ואז ה-Root View מכיל את כל המפה של רכיבי נייטיב, איך שהיא בנויה, וה-US Red יודע להגיד עכשיו שבדיוק מה זה כל מודול ב-JavaScript והפוך. שלב הבא, ה-JavaScript thread נכנס לפעולה, אחרי שמפינו את הכל והכלנו את הכל ב-root view בצד הנייטיב, ומה שהוא עושה, הוא טוען את ה-JavaScript bundle, בעצם את כל האפליקציה, את כל הרכיבי React מסביב, את כל ההיררכיה, טוען את זה לבנדל אחד, ומודיע ל-UI thread שהיה ראשון, אומר לו, תקשיב, טענתי הכל, ואז הוא טוען את האפליקציה, בשלב הזה יש לו גם מיפוי, גם את ה-root view, גם את ה-JavaScript bundle, הוא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה ולדבר, ואז מתחילים, ואז האפליקציה באמת עולה, ואתם רואים מולכם אפליקציה, אחרי שכל הדברים האלה קרו. אחרי שהאפליקציה נמצאת למעלה, אז כדי לקשר ולדבר עכשיו, השתנה לי משהו ב-JavaScript, יש לי עכשיו איזה רידאקס, לא משנה שזה, אני לא אקרא לזה רידאקס, לא כל המכירים, מישהו, קראתי לסרבר עכשיו, ומשהו השתנה ב-UI, אבל זה קרה בכלל בצד של ה-JavaScript, ולא בנייטיב, אני צריך להתקן את הנייטיב. אז מי שעושה את זה, זה הברידג'. אז כמו שאמרנו שבעצם הוא מדבר דרך ג'ייסונים, איך הוא עושה את זה? בתוך הברידג' זה שונה קצת בין אפל ואנדרואיד בטעינה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. יש לו JS Core, שזה בעצם API בתוך ה-C++, שה-JavaScript יכול לדבר איתו בעצמו, וככה ה-JavaScript יכול לדבר עם הברידג' עצמו, זה השפה ביניהם, ואז הברידג' יודע לדבר עם הנייטיב, ואז ככה נוצר קשר ישיר ביניהם בעצם, עקיף אפשר להגיד. יש את ה-JSON שאמרנו ביניהם, ויש בעצם הריקווסטים שבאים הם בבאץ'. כלומר, אם לחצתי על מלא דברים במקביל, יש לי מלא gestures ודברים שקרו, אז בממוצע כל 5 מיליסקנדס, הברידג' אוסף את כל המודולים שקרו להם, את כל המתודות שקרו להם, את כל הארגומנטים, ושולח באופן אסינכרוני את אותה בקשה לנייטיב עצמו, וככה קורה גם הפוך, ואז הוא עושה את זה אסינכרונית, ובעצם ה-UI לא נתקע. אני לא מחכה עכשיו שהוא יחזיר לי, אני פשוט עושה דברים, הברידג' יודע להכיל אותם, הוא עושה איזה flash queue כל 5 מיליסקנדס, וזה נקרא. ואז אין את הבלוקינג, אין חסימות, והכל אמור לקרות יחסית חלק, וזה בעצם נותן טיפה את החוויית נייטיב לייק. זה לא חף מפשעים, ואני יודע שמשפרים אותו עכשיו בצוות של פייסבוק, אבל הם מאוד הולכים לכיוון שיהיה כמה שיותר קרוב לנייטיב. לפני שאני ממשיך, יש שאלות לגבי זה, כי זה די כבד. כולם... יש קשורה לנביגיישן. אוקיי. יש את הוויקס נביגיישן, את הריאקט נייטיב. קשור לזה? זה בעיה, אתה מכיר את הבדלים בין ה-Wix Navigation ו-React Native Navigation? זה סיום של ה-thread. אוקיי. זה בעיה לי ביטוי ב-threadים, למשל, ש... ב-Wix Navigation? Mm-hmm. לא חקרתי על-Wix Navigation ו-React Navigation. Okay. מכיר את ה-threadים? יש מישהו שאלה על ה-threadים עצמם? אני רציתי לשאול על הקטע של המפינג הזה שאמרת שיש בסופו של דבר איזשהו משהו שמתורגם ישירות לקוד נייטיב ובא מ-JavaScript. אוקיי. אז אותו מפינג זאת אומרת, אם יש את הקומפוננטה הזאת שהיא נקראת טקסט, והיא בסופו של דבר מגיעה לאיזושהי
קומפוננטה, לא יודע איך לקרוא לזה, של נייטיב. כן, קומפוננטה של קור של נייטיב בעצם. כן, אז המפינג הזה שבעצם נעשה באמצע, הוא נעשה דרך הברידג', זה מה שה... לא, יפה, השאלה טובה, בעצם המפינג הוא לא נעשה דרך הברידג'. המטרה של הברידג' הוא לאפשר לדברים לתקשר ביניהם במהלך העבודה, אבל בהתחלה מי שעושה את המפינג הזה זה בעצם ה-UI thread, המיין thread בצד הנייטיב, שהוא עכשיו מבין, הוא טוען את כל הדברים, את כל המודולים, והוא ממפה, הוא אומר כל המודולים הנייטיבים שלי זה מודול ID, method ID, argument, הוא סוג של יוצר מין ערכים של איך לקרוא לו עכשיו. ובסוף הברידג' באמת הוא, זה סוג של מבוצע קצת דרכו, כי הוא בסוף מחזיק איזה אובייקט גלובלי, גם של המיפוי הזה, וגם את ה... JavaScript bundle, כאילו גם קצת אצלו, וככה הוא יודע כאילו לקשר ביניהם. אז כולם יחסית מכירים את זה, אז זו תשובה שחצי כן. זהו, כי גם פשוט המספור קצת בלבל אותי, כי לא הצלחתי להבין, זאת אומרת, ה-root view, לא כל כך הצלחתי להבין, כי אם אתה אומר שהמפינג בעצם מתבצע באחד, ובסופו של דבר הוא אוסף את זה לידי איזשהו משהו, כמו שאמרת, ג'ייסון, אני לא יודע מה, והברידג' מעביר את זה הלאה, אותו קוד נייטיב שגם יאסוף את זה, פרק אצלו, ואז יעשה את המיפוי הפוך כנראה. אז השאלה כאילו, קודם כל, ל-root view, איפה הוא נכנס, לא כל כך הבנתי. זהו, אז ה-root view, זהו, אם נחלק את זה, אולי באמת פה צריך להיות בציור, אז פה זה כאילו החלק הנייטיבי, כלומר, ה-UI thread וה-root view הם בחלק הנייטיבי. ה-root view זה פשוט, אפשר להגיד, view ענק נייטיבי, כמו שאמרנו על ה-web view, זה לא בדיוק web view, אבל זה ה-view הענקי, שהוא מכיל מלא viewים קטנים ורכיבים של נייטיב. הוא מכיל את המיפוי הראשוני של איך האפליקציה תיראה. בהתחלה הוא ריק, ואז שמתחיל להיות המיפוי, אז הוא מתחיל להתמלות בכל מיני דברים. ובעצם כל פעם שמשהו מתעדכן עכשיו, ששולחים לו פקודה של להעדכן משהו, אז הוא מעדכן עכשיו, ה-US Red מעדכן את המיפוי, ואז ה-Root View מתעדכן. זה בערך ככה מה שקורה. מה מה שמריץ את ה-Thread הזה של ה-JavaScript? המנוע שמריץ פה? פה? כן. אז פה זה ריצה של JavaScript רגיל. כן, אבל מה, צריך לראות על משהו. אתה עכשיו מדבר על, נגיד על iOS. אז על V, למשל, יש את V8. אוקיי. אבל ב-iOS יש את ה-JavaScript Core. לאפל יש את ה-JavaScript Core שלהם, שרץ, שבעצם C ו-C++ יודע לדבר איתו בברידג'. במקרה של Java, למשל, אגב, אין להם את זה, JavaScript Core. אז ממש, בגלל זה ל-Java ייקח הבילד קצת יותר זמן במקרה הזה, כי הוא ממש טוען את כל ה-JavaScript Core, שהוא משתמש באפל שכבר קיים שם, ואז הוא יכול להשתמש בו גם. ואז זה כאילו באותו סטנדרט. סבבה? אוקיי, זה ציור שהתלבטתי אם הוא כושל או לא, להשאיר אותו. הוא אמור להסביר בגדול את התהליך הזה בקצת יותר סדר. יונתן פחות אהב אותו שהרדתי אותו לפני. כמו שאמרתי, כאילו אם אני אחזור אם זה יעזור, אני בעצם נבנית התשתית של הנייטיב, שאמרנו כאן המיפוי, כל הקור, קור, הרכבי קור והדברים האלה, וקצת הקוסטום מודולס. כאן זה עושה פרוסס לנייטיב מודולס, כאילו שיכנסו בעצם ל-root view, ואז שימו לב שזה ה-UI thread עושה את הכל, כאילו בצד הנייטיבי, הוא אומר, אוקיי, בוא ניקח עכשיו את ה-JavaScript bundle, כאלה להכניס אותו פנימה, ובוא נודיע שוב ל-UI thread, נחזור לנייטיב, כדי שיוכל להמשיך, ואז הכל מתחיל. מתחילה אפליקציה בצד ה-JavaScript, וכאן הברידג' מתחיל כאילו לקשר ביניהם. תיאור טוב, מי שאומר כן ירים את היד, מי שלא לא, ואני אמחוק אותו. אז נראה לי שלא. טוב, אוקיי, אז כמו שאמרתי, אני אחזור רגע לקטע של, שאמרתי על ריאקט. הקטע, אם נחזור, בוא נלך רגע להיברידיות. בהיברידיות זה write once, use anywhere. אוקיי? כי אתם יודעים, JavaScript, HTML, CSS, תכתבו, זה יעבוד בכל מקום, כי web, כל מקום שweb עובד זה יעבוד. באתר, במובייל, במקומות שיכולים להריץ דפדפן עכשיו. אבל לעומת זאת, בריאקט, אתם, כמו שאמרתי, תלמדו פעם אחת, ותדעו כבר אחוז גבוה מהחומר, ותיכנסו ממש בקלות לכל דבר. אני יכול להגיד לכם שאני דווקא, זה קצת מצחיק, אבל התחלתי מריאקט נייטיב דווקא, ואז שהלכתי לריאקט JS, אז פתאום זה היה מצחיק, זה היה כיף כזה קל. זה כמו שאתה רץ בספרינט, ואז פתאום אתה הולך, וכאילו ממש ככה הלכת, אז זה מעניין, להתחיל מהכיוון הזה. טוב, takeaways מההרצאה הזאת, לפני שנראה איזה משהו שאני מקווה ש... חלק לפחות יכירו. דבר ראשון, הדבר שהייתי רוצה שתצאו מפה זה אחד, ברגע שאתם יוצרים אפליקציית מובייל בחברה, בעצמכם, פעם ראשונה כמו שדרור אמר בהתחלה, אומרים לחבר, תשאלו את עצמכם את השאלות האלה. אל תגידו, יותר נוח לי איוני, קורדובה, תנו לעצמכם את הכמה שעות על רגע לחקור, זה בסוף יעלה לכם יותר.
שאמרתי the secret for, התכוונתי, הם לא כאלה secret, התכוונתי ל-knowledge, community, performance, learning curve, תחשבו על הדברים האלה, כי אם עכשיו מסעדה ביקשה ממני לפתח אפליקציה שתראית את הפריטים שלה, נכון, יכול להיות שהיוניק וקורדובה תתאים, כי יש לי מתכנתי HTML, CSS, JavaScript, זה יעבוד הרבה יותר מהר, זה יתרום לי לביזנס, אני מסכים. ברגע שאתם צריכים אפליקציה טיפה יותר מורכבת, תפעילו קצת הראש ותחשבו. דבר שני, אין באמת קסם, כאילו אם משהו נראה לכם כמו קסם, תקראו, תבינו קצת איך זה עובד מאחורה, גם כי כדאי לכם, ואולי תעשו דברים נכון יותר, וגם כי בסוף יכולים לשאול אתכם איזה ברעיונות עבודה. זה דבר שני. דבר שלישי, React Native is awesome, ואל תבטחו בזרים, זה חשוב. אני אסיים ככה עם איזה סרטון, בואו נראה אם ישמעו אותו. נחפש אותו מדקה, לא יודע מי מכיר. מפה מכיר מה שאני מראה, שאני מביך את עצמי. שלא מכיר, רואי קפרה. תודה רבה. טוב, אז לא ראיתי את ה... טוב, ראיתם את האימייל שלי, אני מניח. מי שלא, פשוט אימייל צ'ן פלדמן, בלי ה-A, gmail.com, האתר שלי www.chenfeldman, רגיל, .com, שם תמצאו גם לינקדאין, מידיום, מה שתרצו, זו נפנות עליי. אני אשמח לשמוע גם מי שירצה אחר כך בצד או בהודעות, מי שמכיר, פידבקים גם על הרצאה, אני אוהב ללמוד מכל דבר. אז תרגישו חופשי. תודה רבה.